אני הולכת להציג טיפים לארגון של אובייקטים על גבי המסך. נניח שאני רוצה לצייר 8 מלבנים מסוג אלו שאנחנו רואים כעת על גבי המסך, מלבנים זהים במראה שלהם, במאפיינים שלהם, מסודרים נאמר בשתי שורות, 4 טורים, מיושרים כלפי מטה, מיושרים לצדדים. אחת הדרכים היא כמובן לקחת, לצייר מלבן ועוד מלבן, לצייר כך 8 מלבנים, לנסות להציג אותם באותו גודל, להתחיל ליישר אותם וכו'. מה שאני רוצה להציג פה זה איך אפשר לעשות את זה בצורה הכי מהירה וגם הכי מדויקת. אז נתחיל. אני דבר ראשון מציירת את המלבן הראשון. הוספה, צורות, מלבן, מציירת את המלבן שלי בגודל פחות או יותר שאני מעוניינת בו. אני כמובן יכולה להגדיל, להקטין ולהתאים אותו לגודל שאני רוצה. בשלב הזה אני מתחילה להגדיר את המאפיינים של המלבן הבודד הזה, שהם בעצם צריכים להיות המאפיינים גם של כל יתר המלבנים. אני מסמנת את המלבן, בכלי ציור אני בוחרת בעיצוב אובייקט, ומתחילה להגדיר מאפיינים. נאמר שאני רוצה שהצורה תהיה ריקה, אני הולכת למילוי צורה, ואני אומרת לו ללא מילוי. נאמר שאני רוצה שקו המתאר יהיה עבה יותר, אני הולכת למתאר צורה, עובי, וקובעת את העובי שאני רוצה. אני יכולה לראות בכל זמן איך זה ייראה בשטח, ולבחור. ונאמר שאני רוצה שקו המתאר יהיה בצבע ירוק, אני שוב הולכת למתאר צורה, ואני בוחרת את הצבעים. אם אין לי פה את הצבע שאני רוצה, אני אבחר צבעי מתאר נוספים. ברגיל אני אבחר את הירוק שבו אני מעוניינת, נגיד שזה הירוק הזה. ואני אומרת לו אישור. אוקיי? ככה אני רוצה שהמלבנים שלי ייראו, הגדרתי אותם. זה הזמן להעתיק את המלבן הזה, כך שיהיו לי בסך הכל 8 מלבנים. אני מסמנת את המלבן, קונטרול ו-D, מעתיק מדביק את המלבן. קונטרול D נותן לי מלבן נוסף, וכך אני רוצה עוד פעם, קונטרול D, 3, 4, 5, 6, 7, 8. יש לי 8 מלבנים, זהים באפיונים שלהם, זהים במראה שלהם, ועכשיו אני אתחיל לסדר אותם פחות או יותר, כמו שאני רוצה שהם יראו בשלב הסופי של העבודה שלי. כמו שאתם רואים, אני עושה את זה מאוד בערך, זאת אומרת, אני לא מתאמצת, לחלוטין לא מתאמצת על המיקום המדויק שלהם, כי תכף את זה המחשב יעשה בשבילי. אוקיי? נגיד שזה ככה פחות או יותר המבנה שאני ארצה. כמובן שהמראה הזה ממש לא מוצא חן בעיניי, ולא ככה אני רוצה שזה ייראה, אבל זה הזמן עכשיו בשניות לסדר אותם עם רווחים זהים בין הטורים ובין השורות. אוקיי, אני מסמנת את המלבן הראשון, ובאמצעות קונטרול אני מסמנת את יתר המלבנים שבאותה שורה, והולכת למלאכת האישור. בעיצוב אובייקט, אני לוחצת על האייקון ישר, אוקיי? נראה כך. לוחצת על האייקון ישר, נפתחות לי מספר אופציות. אני רוצה בשלב ראשון ליישר כלפי מטה. ישר לקצה התחתון, והם כולם מיושרים בקו ישר. אני עדיין כמובן לא מרוצה, כי המרווחים הם לא זהים. המרווח בין שני המלבנים האלה הרבה יותר גדול מאשר המרווח בין שני המלבנים האלה. אני רוצה מרווחים זהים. אני לוחצת על אותו אייקון של ישר, ואני בוחרת עכשיו בבזר אופקית. האייקון שמימין תמיד יעזור לי להבין את משמעות הפעולה. בזר אופקית, וזהו, נגמר הסיפור. כל השורה הראשונה גם מיושרת בקצה התחתון שלה, וגם המרווחים בין מלבן למלבן זהים. אוקיי, באופן דומה אני מטפלת ומיישרת עכשיו את הטורים. אני מסמנת את המלבן העליון, ועם קונטרול את המלבן התחתון, ועם אותו אייקון של ישר, לוחצת, ועכשיו בוחרת בישר לשמאל.
שוב, בוחרת במלבן העליון עם קונטרול במלבן התחתון, והאישור שלי הוא לפי המלבן הזה, ולכן האישור יהיה אישור לשמאל. אני לוחצת על אייקון ישר, ישר לשמאל. ושוב כאן, מלבן עליון, מלבן תחתון. כמובן שאם היו לי עוד מלבנים, יכולתי לסמן את כולם. ואני הולכת ישר, ישר לשמאל, וגם כאן האישור יהיה לשמאל. מלבן עליון, מלבן תחתון עם קונטרול, ישר, ישר לשמאל. זהו, סיימתי. קיבלתי כאן 2 שורות של מלבנים. כל המלבנים אחידים בצורה שלהם, במאפיינים שלהם, מיושרים. תודה רבה.